ברגע שהגענו לאושוויץ, אז נכנסו אנשים, לא ידענו מי הם, כי ממדים כאלה לא ראינו מעולם, וקיבלנו פקודה לרדת, אבל במהירות ולהישאר כל הדברים והחפצים בתוך הקרון. אז ירדנו, וזה היה בחיפזון ובקצף כל מהר שלא ידענו מה קורה. אז אמרו גברים ימינה עם הילדים למעלה מ-14 שנה, והגברות שמאלה עם הילדים ועם הילדות. והם הנשים כבר התחילו ללכת ואנחנו עוד עמדנו, ככה שפתאום נעלמו כמעט. אני עמדתי עם בני שהיה רק בן 12. אז כש הגענו והלכנו הלאה, פתאום הגעתי לאיזה בן אדם, לא ידעתי מי זה, היה לבוש במדי צבא גרמני, אלגנטי, והוא שאל אותי מה המקצוע שלי. אז אמרתי, ידעתי שזה לא מקצוע סימפטי או עורך דין, אז אמרתי, קצין לשעבר של... והוא שאל, הוא הסתכל בי, ושאל בן כמה הילד. וברגע זה אני לא יכולתי לשקר, ואמרתי בן 12. אז הוא אמר, איפה? וויס דימותי. אנטוורטת איש, סי איז לינקס גגנגן. זאגט ער, מיינם בום, אזו לאוף נח מותי. איפה אמרתי, היא פנתה שמאלה. אמר לו, רוץ והשג את אמך. רוץ אחרי אמא. רוץ אחרי אמא. ואני המשכתי והלכתי אחר כך ימינה, וראיתי את הילד איך הוא רץ. וחשבתי בליבי, איך הוא יכול שם למצוא את האמא שלו? הרי כל הרבה נשים ואנשים. וראיתי את אשתי. איך הכרתי בי? הילדה שלי הייתה לבושה באיזה מעיל אדום, והנקודה האדומה הייתה הסימן שנמצאת שם, וזה נעשתה תמיד יותר קטן וקטן הנקודה. אני הלכתי ממנה ולא ראיתי אותה מעולם.
Thank you.